תקשיבו, זה אולי יראה לכם הזיה, אבל יש לי קבוצה מה זה פעילה עם עצמי בוואטסאפ, אני עושה את זה כבר מלא זמן, וזה אחד הדברים הכי כיפים ועוצמתיים לזימון. זה נקרא שיטת הזימון מזל טוב. זאת שיטת זימון מצוינת שמעלה את התדר במהירות. תיצרו קבוצה בוואטסאפ עם עצמכם, או אפילו עם אדם קרוב שבאמת רוצה בהצלחה שלכם ואתם סומכים עליו. ואז כל פעם שהיקום שולח לכם איזשהו אישור שאתם בכיוון הנכון, תשלחו לשם הודעה. זה יכול להיות הקלטה קולית לעצמכם, בונה אדוות מלכה, צילום מסך של מספרים חוזרים, או פשוט הודעה כמו, היקום מסנכרן הכל לטובתי. אתם לא מבינים איך אני משתוללת עם הודעות שם, אני מרימה לעצמי כל היום. ומה זה עושה בפועל? זה מרים את האנרגיה שלכם, בלי אובססיה, פשוט הופך את כל היום למלא באישורים חיוביים. אתם בנסיעה, אני אומרת לדיבורית, תפתחי לי את הוואטסאפ, שולחת לעצמי הודעה, אדוות, מלכה, תראי איזה הוכחות היקום שולח לך. נגיד, ראיתי מספרים חוזרים, אני כל היום רואה את זה, אני שולחת לעצמי צילום מסך, הנה, קיבלתי הודעה שבדיוק אני מצפה לה, מזל טוב אדוות על הנתיב הנכון. עשיתם צעד חשוב לכיוון המטרה שלכם, תכתבו לעצמכם, בונה זה עובד, אתה מלך, אתה מלך. הרעיון הזה מבוסס על התורה של נביל גודארד, אחד מחלוצי תורת הזימון משנות ה-50 עוד של המאה הקודמת. הוא דיבר על act as if, להרגיש כבר עכשיו שאתם חיים את המציאות שאתם כל כך רוצים. דרך אגב, יש לי סרטון שלם עליו בפרופיל, תגללו קצת אחורה למי שרוצה באמת להעמיק על השיטות שלו. אז יאללה, תנסו את זה, אל תתעצלו, ואתם מוזמנים להגיב לי כאן, מזל טוב על, משהו שכבר קורה לכם, כדי שהיקום ימשיך להביא לכם עוד ועוד ועוד מזה, הוא תמיד אומר כן.